What if there was no light? Nothing wrong, nothing right. What if there was no time? תקשיב שבלולון, מה שתכננתי להגיד לך זה שבלולון לא רוצה את הגבר הרגיש הזה שתדבר איתם על עמדות של חזייה, ילך איתם לקניון, מה, גם תהיה אצל הבנים? אתה צריך יותר אסרטיבי איתם. היא רוצה את זה, היא פשוט מתביישת. תהנה היום, תהנה איזה שעות שתיים. בסוף, אתה לא תבין. לא לכולם זה עובד בקלות, אבל למערכת ההתנסות שלך. תשמע, היום זה הזדמנות שלך. תראה לו שאתה גבר ולא איזה ידיד. ידיד בא לדיון, לא לזיון. היי. תשתו חברים. תביא לנו שתי קולה ואיצ'יפס קטן. סגור. עזוב אחי, בטל. תביא לנו צ'יפס וקולה, לבירה, ואם אתה יכול להמיך טיפה את המוזיקה. ברמן, תביא לי ולבחורה היפה של פוסט שאני שם שם אותה. מה גבר, אתה לא רואה שאנחנו יושבים פה? איתו, מה יש לך? רק אל תבכה. אמרת? מה, לא תעני גם לא? זה אחר כך. מה רצית להגיד? צריך כבר, ויתרתי. אתה יודע, בואי בואי החוצה, המוזיקה הזאת עושה לי הראש. סתיו. עידו, אני לא... קוסם, אפשר! די, די! פיטור. מה יש לנו? אחי, נראה מדוכדך, נראה לי הולך לעשות פה איזה משהו מפגר, אחי. חייב לצלם את זה. בדוק החבר'ה יצחקו מזה. אני לא יודעת, הוא הרים עליי את הכל ושבר בקבוק בירה, אני לא מכירה אותו ככה. שם מה? הוא גם ניסה להתקרב אליי בצורה מוזרה כזאת. עזבי מה היה, אני נכנסת להתקלח. מה להתקלח? בואי נדבר על זה, מה? תראי מה קרה לך עכשיו.
פעם אחת אתה נוגע בה, אני שובר לך את הפנים. פעם אחרונה שאתה מתקרב אליה בכלל, חתיכת אפס. מה אתה רוצה לעוף ממני? מה יש לך? מה נראה לך? שעות שתיים זה לא אומר להשתכר, אידיוט! מה אתה בוקר? מה זה הצעקות האלה? בן פוגר שלך, החליט לגעת סתם ככה בסתם! מה? מה סתם? מה קורה פה? אתם יכולים להסביר לי? לפני שאתם זורקים סתם מהאשמות? הלו? עידו, בוקר טוב, שמעתי מה קרה. התנהגות כזאת לא מתאימה לנו בעבודה. אתה מפוטר. עם יד על הלב. את חששת שזה יכול לקרות, שזה עלול לקרות? לא הייתה לי הזדמנות לזה ששחררי אתמול, את יודעת? ברור, מה שעברת אתמול היה קשה, אבל את יודעת, אני לא איתה. אתמול שהגעתי אלייך, לא הצלחתי לעכל את מה שעברתי. אפילו לא הצלחתי לחשוב. אני חושבת שעשינו טעות. תגיד, מה עם אח שלך? הוא קיבל כבר את הסיכה? שמעתי שהוא ממש תותח, מגיע לו. מה את מזכירה את אח שלי עכשיו? מה יש לך היום? הכל טוב? למה? למה מה? למה את מזכירה את אח שלי ואחרים? מכל דבר עליי. את לא מבינה שזה לא מעניין כל הדידים שלך? אני לא אח שלך. את לא שמה עליי. יכולה להגיד משהו? מה אתה רוצה שאני אגיד? סתיו. עידו, אני לא... אף פעם לא הייתי מספיק טוב בשבילך. די, די! הוא לא התכוון. הוא סתם שאתה יותר מדי. מה יש לך? What if there was no life? Nothing wrong. Nothing right. What if there was no time and no reason or rhyme? What if you should decide that you don't want me there by your side? That you don't want me there in your life. What if I got it wrong? And no poem or song could put right what I got wrong. What if you should decide that you don't want me there by your side? That you don't.